דרור מורג, מזכ"ל תנועת מרצ, חבר הנהלת ההסתדרות הציונית העולמית. דרור, שלום לך. שלום, בוקר טוב. אני רוצה להבין את הטכניקה. הולכים מסופר לסופר? כן, הטכניקה היא שהפעילים שלנו נפרסים ברחבי הארץ. האמת שזה כבר חרג מגבלות הפעילים שלנו, כמויות הפניות שאנחנו קבלים בפייסבוק ובאמצעי תקשורת אחרים של אנשים שבאופן עצמאי מבקשים שנשלח להם את המדבקות, והולכים ועושים את זה בצורה עצמאית, הוא מדהים. הולכים ומסמנים מדבקה קטנה שכתוב עליו מיוצר בהתנחלויות. עושים את זה ידנית. ידנית, נגיד. למאות ואלפי מוצרים. כן, מגיעים מסוימים מוצרים. עכשיו הזכרת את הסיפור הזה של מה עושים בעלי הסופרים. בדרך כלל מה שקורה אחרי כמה דקות שאנחנו מסמנים כמה מוצרים, חלק מהמוצרים, הם מבקשים איתנו לעזוב למקום, ואנחנו עוזבים את המקום כמובן בלי להתעמת. שמע, הם מברכים אתכם. תראה, ידבר כאן נפתלי בנט ואומר, הם עושים את העבודה בשבילנו. אגב, אין עם זה בעיה, אתה צריך להבין משהו. אני באופן אישי עד היום לא החרמתי מוצרים מהתנחלויות. אני חושב שיש כאן מאבק שהוא גדול מהסימון של המוצרים מהתנחלויות, ולכן אין לי בעיה אם הוא חושב שזה עובד לטובתו, זה בסדר, כי הסיפור פה הוא לא מוצרים מהתנחלויות, הסיפור פה הוא חופש הביטוי. תאמר לי, דרור, אין פה עניין של מה ששנו עליך אל תעשה לחברך. יצאתם נגד חוק אחר, נגד העובדה שמדובר בחוק רע ומפלה, ובעצם מה שאתם עושים עכשיו זה אוקיי, זה המשחק, אז גם אנחנו נחרים. לא, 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 יש כאן תופעה, יש כאן מדרון חלקלק, שאם אנחנו לא נעמוד ונעצור אותו היום, אני לא יודע לאן נגיע בעוד כמה זמן. אתה מכיר את העניין הזה שבסוף לוקחים אותו, כשבאים לקחת אותך כבר לא נשאר מי שיגן עליך. אז זה הסיפור, השבוע הם רוצים לעשות לנו עבודות חקירה, בשבוע הבא אסור עליי להפגין, ואחר כך יגידו שאסור לי להגיד את המילה כיבוש, ואחר כך יגידו שכבר אסור להצביע, יעבירו חוק להצביע מפלגות שמאל. לאן נגיע מכאן? אני אגן על חופש הביטוי של מי שרוצה להחרים, שיהיה לו את הזכות להחרים. אמרתי לך, אני באופן אישי לא החרמתי, אני חושב שיש פה מאבק ציוני, המאבק שלנו. הציונות היא לא רק יהדות, היא גם דמוקרטיה. דבר עושים נקודה, כי אנחנו רוצים לסרב את נפתלי. מנכ"ל מועצת יש"ע, נפתלי בנט, שלום. בוקר טוב רזי. אתם מברכים על הצעדים האלה של אנשי מרץ ואנשי שמאל אחרים שישימו מדבקות על המוצרים שלכם? רוב עצום של הציבור הישראלי מבין שהחרמה שלכם היא מעשה מזה שפל ולקוח מתקופות לא טובות. צריך להבין על מה מדובר. יש 350 אלף ישראלים שגרים בגולן, בבקעת הירדן, בשומרון, ביהודה. אלפי עסקים שם, מפעלי פלסטיק, חומוס, שמן זית, יין, ריהוט, חברות תוכנה. אלה האחים שלנו, משרתים בצבא, משלמים מיסים, אנשים נורמטיביים. תגיד נפתלי, אתם גם יצאים? כן, רגע, שנייה אחת. אתם גם יצאים החוצה? אני לא מדבר עכשיו לתוך גבולות 67, אתם גם יצאים החוצה למדינות אחרות, ואם כן, האם אתם אז מסווים את העובדה שזה יוצר בהתנחלויות? זה לא סוד, קודם כל התשובה היא כן, יוצאים החוצה בלא מעט מקומות, וגם השאלה השנייה, אתה גם צודק, יש היום בעיה הולכת וגדלה בעולם, חרם נגד ישראל, זה לא נגד התוצר של יהודה ושומרון, מבחינתם הכיבוש בתל אביב או בחיפה או ביבנה הוא לא שונה מהותית מהכיבוש באריאל, בברקן או בברקן. זה אומר שאין אפילו תווית made in Israel? במקרים מסוימים גם זה קורה, מנסים, תשמע, לא סוד רזי שבעולם יש גורמים והרבה מהם זה ישראלים שיוצאים לאירופה, שיוצאים לסופרמרקט באנגליה, ישראלי הולך לאנגליה ומעודד את הסופר להחרים מוצרים מישראל, והרי למען זה נחקק החוק, זה חוק למניעת פגיעה במדינת ישראל באמצעות חרם. על מה מדובר החוק הזה? זה לב החוק של זאב אלקין, הרי שכל בן אדם עם הגון תומך בחוק כזה. כן. מה אנחנו צריכים לתת לישראלים לצאת ולפגוע בנו? כן, אני לא צריך שהוא ייתן לי, אני לא צריך את האישור שלו בשביל לעשות מה שאני רוצה, לומר מה שאני רוצה. יש כאן דמוקרטיה, וזה ההבדל. אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, אף אחד לא מונע ממך להגיד מה שאתה רוצה. אז אני אגיד, אז אנשים יגידו שהם רוצים להכין. גבולות הדמוקרטיה נעוצים בהסתה לאלימות. אגב, ומי שמתח את הגבולות האלה עד היום, הימין הקיצוני ברצח רבין וממשיך בזה גם היום. תגיד לי, אתה חושב שאתה תשלוף את המילה הסתה ולאלימות ואז 350 אלף ישראלים צריכים לסתום את הפה כי אתה זורק מילים וסיסמאות? אני זורק, אולי נדבר על גבולות בית המשפט העליון, בוא נדבר על חקיקה למנוע משופטים, לאשר שופטים שיהיו רק שופטים ימניים. אתה צריך להיות בהיסטריה, אני יכול להגיד לך דרור שיש עלינו לחצים לא קטנים להתחיל להחרים גם הפוך, למשל את מקדונלד שלא מקימים סניפים ביהודה ושומרון, אני לא אתן לזה לקרות, אני נגד חרם. אני גם נגד חרמות, אני עד היום הייתי נגד חרמות עקרונית, זה לא כלי קונסטרוקטיבי, גם אני הייתי היום, אבל ברגע שמנסים בחקיקה למנוע... מה אתה שולח אנשים לסמן מוצרים, אתה לא... כי אי אפשר למנוע, אי אפשר לבצע חקיקה לסתימת פיות, החקיקה לחופש הביטוי לא תוכל לעבור. ברור, אולי גם חופש הביטוי שלי לא קיים, אז תן לי לדבר רגע. יש מגד
במילואים ששמו יאיר היר, שהוא מנכ״ל של מפעל אחד הגדולים בארץ לשמן זית. אתם מסתובבים ומעיזים להחרים את השמן זית שלו? את לא מתבייש? מתבייש לא לעבור לנגד הגליל. עכשיו, אנחנו באמת שמחים מאוד לראות שזה הביא לגל ביקוש עצום, אז כן, אנחנו הולכים לסופרים ומקבלים גל של טלפונים, תגידו לנו מה המוצרים שמיוצרים ביהודה ושומרון, בבקעת הירדן ובים המלח, כי אנחנו גם רוצים לקנות את המוצרים. לא נדבר שיהיה אחד אבטליה לייצוא מחוץ לארץ, כי זה מעניין מה שאמרת. כלומר, ברגע שאתה יודע שזה מיוצא לאנגליה, אתה תטשטש את העובדה שזה יוצר בהתנחלויות? לא, אני אומר שבאנגליה הבעיה היא לא בהתנחלויות, הבעיה היא מיוצר בישראל בכלל. אוקיי, ואז תטשטש ולא תהיה תווית, לא תהיה תווית שזה יוצר בישראל? אז אני אומר לך שיש מפעלים גם בתוך הקו הירוק, גם מחוץ לקו הירוק, שמטשטשים את זה, כי זה, יש בעיה. אבל חוק סימון המוצרים מחייב בעולם לסמן איפה זה יוצר. נכון, אבל יש תכף, אתה יכול לעשות שיתפי פעולה וכולי כדי זה, אבל הנקודה העיקרית, מי מוביל את זה? אם תלך תבדוק באנגליה, מי מוביל את החרם נגד ישראל? זה ישראלים. כן. עכשיו, מה שדרור עושה פה בארץ, הרי הם רואים שאנשים כמו דרור, שהולכים ומחרימים בתוך ישראל מוצרים, אחר כך הם מבינים, וואלה, אפשר להחרים את ישראל, מה קרה? הרי בארצות הברית יש עבירה פלילית להחרים את מדינת ישראל. פה זה עבירה נזיקית, זה לא עבירה פלילית. נפתלי, רזי שאל אותך בתחילת הרעיון שאלה פרקטית, אנחנו מדברים על עקרונות, שאלה פרקטית. באמת, בסופו של דבר, פעולה כמו שעושים דרור ואנשים אחרים, מסייעת לכם או מפריע לכם? פרקטית. מסייעת. ברמה הפרקטית, האנשים שדרור מייצג הם בערך 1.5% מדינת ישראל. לא, תאמין לי, אתמול מתעורר. תאמין לי, בעקבות הדברים שלכם. אני רואה את ההתעוררות שלו. בוא, דרור, יש דמוקרטיה ודמוקרטיה נקבע בקלפי. בקלפי אתה בדיוק מייצג 2-3 מנדטים. ומה לעשות שרוב מדינת ישראל העצום הוא ציוני, הוא פרו ישראל והוא לאומי. אוקיי, נפתלי, מה שאתה מנסה לצייר, תן לו איזה משפט סיום קצר. רגע, נפתלי, שנייה, תן לו משפט סיום קצר, כי אנחנו מתקרבים למבזה. כן, דרור. אני אומר כזה דבר, תראו, הדלגיטימציה בישראל, בעולם כלפי ישראל היא לא בגלל השמאל. אנחנו מנסים להראות לעולם שיש פה דמוקרטיה. זה מגיע מהימין, מחקיקה אנטי-דמוקרטית. פה מתחילה הדלגיטימציה והאנטישמיות, וכאן הבעיה. ואגב, מהפכות, בואו נדבר איך מרגישים את הממשלה הזאת, לא רק חופש הביטוי. אוקיי. שיעור של צעירים בתל אביב, דלק, קוטג', שכר לימוד, עובדים סוציאליים, אבק הרופאים. ממשלה כושלת שצריך להחליף אותה. נפתלי, משפט סיום שלך? כל בן אדם שרואה יהודי נכנס לחנות ומסמן מוצרים של האח שלו, שיסתכל על אותו בן אדם בעיניים ויגיד לו תתבייש לך. נפתלי בנט, מנכ"ל מועצת יש"ע, דרור מורג, מזכ"ל תנועת מרצ, תודה רבה לשניכם. 10:30 אצלנו, להתראות.